הפגנות נגד מדינת ישראל, נגיד בסוריה, אז אומרים, אללהו אכבר, אללהו אכבר, אוקיי? עכשיו, אבל אז לכאורה, המשטר מעודד את זה, כן, נכון, בשם אלוהים, בשם אלוהים, אבל עכשיו, אללהו אכבר הזה, הופך לו בחזרה, עכשיו עשו אללהו אכבר נגדך, כאילו כל אחד אז בשם אלוהים, הוא אומר, עכשיו אנחנו אללהו אכבר, נהרוג את עזה, דוגמה. זה חזר לו כבומרנג העניין, עכשיו. העניין הוא, שבסופו של דבר, הם הורידו את ערך חיי האדם, כאילו. כי ברגע שאתה אומר להוא, לך תתאבד, תהרוג את היהודי, בעצם אמרת לו לחיים שלך אין ערך. אז הכנסת לו לראש לחיים שלך אין ערך. אז אם אין ערך לחיים שלך, אז אני גם יכול ללכת להרוג אותך. זה כל הסיפור, זה, ככה זה עובד עכשיו. מה זאת אומרת? האגו אומר לך, לא חשוב, אל תהנה, אל תהנה. הוא מתחיל לצמצם לך את הענות. בשלב כלשהו אתה מפסיק ליהנות, כי זה ממצא את עצמו. האגו לא יכול לספק לך יותר הנאה. אז הוא מוריד לך את ערך החיים. עכשיו, כשמוריד לך את ערך החיים, אתה אומר, בכל מקרה אני מה נפסיד, אז בוא נלחם בו. אבל כל זמן שאתה צעיר, אתה אומר, לא, אבל מה, אני אפסיד את כל מנעמי השלטון? כי אלה שמקורבים לצלחת לא רוצים להפיל את המשטר. זאת אומרת, החלקים שהאגו שלך מממן אותם, הם לא, לא, מה, נלחם באגו? לא מתאים. אבל לי יש פתרון יותר טוב, אני בעד לעשות הסכם שלום. אני בכלל נגד מלחמות. סתם, אני בעד מלחמות בשביל הכיף, אבל בעיקרון, בעיקרון, אני בעד לעשות... ראיתם מה שם סני? עד שהוא סוף הוא חייב. עד שהוא פרסל את זה, הוא ממש... ולכן לדוגמה, אני לא בעד העשר ספרות של הקבלה, כי מה אין בהם? את ההפך שלהם. בהם אין את ההפך. במודל של הקבלה, יש לך עשר ספרות לקדושה ועשר ספרות לתרומה, ואתה צריך להתחלק מהתרומה ולעבור לקדושה. אני, לכן אני לא יכול ללמד את הקבלה, כי אני מלמד הפוך. אני אומר לך, אתה צריך גם לתרומה וגם את הקדושה. יש עסקת חבילה שמכילה את הכל. אני בעד השנאה ובעד אהבה, בעד שניהם. ואני בעד משהו שמחוץ עליהם. עכשיו. הכל קרוב. אבל אל תיתן ביטוי. עכשיו רגע, עכשיו מה זה אומר, עכשיו השנייה עכשיו, מה זה אומר לגבי... מה זה אומר לגבי הסכם שלום באנלוגיה לבן אדם? אני לא אומר לך, אתה צריך לחסל את האגו. אתה צריך לחסל את הרע של האגו. כמו שאמרנו אתמול, אתה לא צריך לקחת את עצמך ולחסל את עצמך. אתה גם לא תצליח, כי במקרה זה עצמך. אתה צריך להגיע לאיחוד אינטרסים, שלכולם יהיה את אותו אינטרס, ואז כבר לא משנה אם אתה דיקטטורה דמוקרטיה זה. למה זה משנה דיקטטורה דמוקרטיה, או כל וריאציה אחרת? כי אתה שואל, מה משיג יותר טוב את טובת הכלל, או את טובת הפרט? אבל כל זה נכון כשיש ניגוד אינטרסים. אם אין ניגוד אינטרסים, אז אין שאלה איזה משטר צריך, כי כולם רוצים את אותו דבר. אם כולם זה גוף אחד, זה לא משנה, כאילו... זה הכל פונקציונלי, זה בכלל לא מעניין איזה שיטת, כאילו לא צריך בכלל בחירות. איך אתה הופך את האגו לדמוקרטיה? עכשיו, על ידי הבנה. לא, אנחנו לא רוצים להפוך אותו לדמוקרטיה, כי גם דמוקרטיה זה לא מושלם, כי גם בדמוקרטיה לא כולם... לא, אנחנו יכולים לתפוס את האגו של דמוקרטיה. אני אומר על ידי הבנה, בעיקרון הבנה. אני אומר, אם תבין את הדיקטטורה שיש בתוכך, אתה תסתדר איתה. זה הכל. לא, אני אומר שהדיקטטורה שבתוכה היא גם דמוקרטיה שבתוכה. למה דמוקרטיה? הוא שואל שאלה אחרת. הוא שואל למה האגו, אנחנו כאילו רואים, האגו שבתוכך הוא דיקטטור, אומר לך, תעשה, תעשה, תרצה, תלך, שב, קום. הוא דיקטטור, הוא לא מתחשב בך. הצד שלי, זה דמוקרטיה, למה זה דמוקרטיה? כי מה זה דמוקרטיה? לפי מה שהרוב דוחו. אבל בתכלס, רוב הכוחות שלך החליטו להקשיב לאגו. אם רוב הכל שאתה היום מחליטים לו להקשיב לאגו, אז היית מעליו. אבל אתה בחרת להקשיב לו. יש לך בחירה להיות מעליו, אתה מבין? זה גם, זה, כאילו, זה גם מצד אחד דיקטטורה, אין לך בחירה, גם מצד שני זה דמוקרטיה, יש לך בחירה, שניים יכולים. עכשיו, מה מייצג אצל העולם הערבי? מה שקורה אצל העולם הערבי, זה הקטע של האין שכל בעיקרון. זה, בסופו של דבר, זה העניין. כאילו, מדינה דיקטטורית, בדרך כלל זה בלי שכל, אין שכל לאזרחים. למה אין שכל? למה מחויב שלא יהיה שכל? כי בעיקרון אינסטינקטיבית, לא אין מחויב, אבל למה זה הגיוני? כי כל בן אדם רוצה שיהיה לו טוב, וטוב זה תלוי בחופש. מבחינה סטטיסטית, שזה דיקטטורה, אין חופש. זאת אומרת, ואם אתה יותר חכם, אתה רוצה שיהיה לך יותר טוב, אתה יותר מתאמץ למען שיהיה לך טוב, אז אתה אמור להיות נגד הדיקטטורה, כי היא לוקחת לך את החופש, לוקחת לך את המשאבים, לוקחת לך את הזה. עכשיו, מה הם מצבנים על מובארק? שהוא לקח להם את הכסף, שהוא גנב את הכסף. לקחת משאבים, עכשיו, זאת אומרת שככל שאתה יותר חכם, אתה פחות מוכן ששעבדו אותך. זאת אומרת, בן אדם רגיל כל בוקר הולך לעבוד, אומר, טוב, זה החיים, כי הוא טיפש. אבל נכון שאני כל יום עובד, אבל זה טיפש, זה החיים. וככל שבן אדם יותר חכם, אומר, מה זאת אומרת, זה החיים, אני לא רוצה לעבוד. מה זה החיים? מה? אני לא רוצה. וככל שהוא עוד יותר חכם, אומר, רגע, מה זאת אומרת כל... רגע, שנייה, רגע, שנייה, שנייה.
אבל יש אנשים שהם חושבים שהם חכמים, אז הם מרוויחו מספיק כסף, הם לא עובדים. הוא אומר, אתה רואה איזה חכם אני? אני לא הסכמתי להיות עבד כמוהו, אני עכשיו נח. אבל אם הוא היה עוד יותר חכם, הוא אומר, כן, אבל אני עבד של הרצון שלי. אני רוצה להיות מלך לגמרי, לא רוצה שגם הרצון שלי יגיד לי מה לעשות. אני רוצה לבחור את הרצון שלי. הולך עוד צעד אחד למעלה. ככל שאתה יותר חכם, אז אתה מתמרד. עכשיו, מה קרה אצלהם? הם התעסקו בדת, באמונה. אז כאילו, נכנס לאיזה קונספט, כל יום קורא זוהר, ממלמל פסוקים, מאמין שאחרי שתמות יהיה טוב. אתה אומר, כי, תבינו, הקונספט של הדת אומר שמחר אמור להיות לך טוב. כל הרעיון של הדת הוא שפה לא אמור להיות לך טוב, מחר אמור לבוא טוב. מה המנהל של החיים? שנייה. עכשיו, אז אם מחנכים אותך בדת שהטוב לא אמור להיות פה, אלא פה זה פרוסדור לעולם הבא, ושם זה הטוב, אז זה משליך גם על זה שלא אכפת לך מהדיקטטורה, כי אתה אומר, טוב, בסדר, בכל מקרה פה לא אמור להיות טוב, זה אמור להיות בעולם הבא. אבל זה נכון, אצל כל אחד ואחד, כי כל אחד ואחד ממתי שהוא קטן, אומרים לו, אתה יודע, אם תתאמץ יהיה לך טוב. מחנכים אותו שכדי שיהיה לך טוב אתה צריך להתאמץ. אבל אם בן אדם יוצא מהלופ הזה, כי כולם אנשים דתיים, כל אחד ואחד ממלמל את כתבי הדת, שאומר, כן, מחר יהיה טוב, בוא נתאמץ למען העולם הבא. כל אחד עובד למען העולם הבא. הוא אומר, אני אסיים את התואר הראשון, בשביל שבעולם הבא, אחרי התואר הראשון, יהיה לי. אז הוא סיים, זה אומר, אבל בעולם הבא, אחרי שאני אסיים את התואר השלישי, יהיה לי, ואחרי שאני אתקדם, יהיה לי, ואחרי שאני זה, יהיה לי. זה אותו קונספט של העולם הבא. ואז תמיד שדופקים אותו, אומר, טוב, מה זה משנה? בכל מקרה זה לא צריך עכשיו. בעולם הבא יהיה לי טוב. מחר, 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 בוא נגיע למחר. אבל אם יש לך שכל, אתה אומר, לא רוצה בעולם הבא, אני רוצה פה ליהנות. אז אתה רוצה פה ליהנות, אז יש לך, אתה מגלה פתאום שדופקים אותך. אז אתה מגלה שדופקים אותך, ואז אתה נלחם. זה מגדיר את הסיכוי שתלחם. ככה זה אצל כל בן אדם. כן. נשאלת השאלה, למה זה לקח אבל כל כך הרבה זמן? נשאלת השאלה, למה יש משהו? הם יצרו את זה, והם רצו את זה עד לתקופה שהם לא רצו את זה כבר. מי זה? הערבים. אני לא יודע אם הוא רצו את זה, את שואלת, אבל השאלה שלך, השאלה שלך היא נכונה לכל אחד. מה גרם לבן אדם בגיל מסוים לחפש את האושר? למה הוא לא חיפש אותו קודם? אותו שאלה. נכון, נכון. עכשיו, מה יפה במה שהוזכר כאן קודם? קודם הוזכר משהו יפה. הם כאילו, מצד אחד, הם נגיד שונאים את אסד, בסדר? אבל מצד שני, אם עכשיו היה להם אפשרות לבחור, הם היו בוחרים על מישהו כמוהו בתכלס. או לוקחים את ה... איך נקרא? המוסלמים הקיצוניים, האחים המוסלמים, ובוחרים בהם שהם יותר גרועים מה... שקוראים למצרים. נכון, נכון. אבל, אבל, אבל. יש דבר אחד שהם לא יכולים לעשות, כי הם כאילו מנסים לסנוע את המערב. אבל הם תמיד בתוך התודעה שלהם צרוב להם שהמערב עזר להם. כי המהפכה הייתה בעקבות תהליך טכנולוגי. כלומר, אתה יכול עד מחר לקטר על המערב, אבל הוא בסוף נתן לך את האופציה לעשות מהפכה. למרות שיש גם את הצד ההפוך, למרות שיש גם את הצד ההפוך, כי גם הדתיים משתמשים בטכנולוגיה, אבל אומרים, לא, הטכנולוגיה נועדה לשרת אותנו ואנחנו מעליה. ושום דבר לא מחויה, הוא אומר, נכון, המדינה זה, אבל היא בשבילי, היא תשרת אותי, אני מעליה, אני אלמד ולא יתעסק בו והיא תשרת. שבת מדליקים שתשע לרזמה. עכשיו מה שיש, עכשיו אני רוצה להגיד לכם עוד משהו. תקשיבו עוד משהו מעניין. מה כל כך... לא מעניין עכשיו, אנחנו באמצע הרצאה, עכשיו תקשיבו. מה יפה במה שקורה עכשיו, שזה בעצם מראה לך איך דבר שבלתי אפשרי קרה. עכשיו, כאילו זה היה, היה להם רצון מודחק. הם אף אחד לא שמח שם, אבל זה היה מודחק, כאילו שתקו, טוב, זה היה, וכולם כאילו אוהבים, וכלפי חוץ כולם אוהבים את השלטון. למה? כי אם אתה רק תעיז להגיד שאתה לא אוהב את השלטון, ישר יחסלו אותך. אצל כל בן אדם ובן אדם, בתוכו לא טוב לו, אבל הוא מדחיק, לא, לא. כי הוא יודע שאם רק יעיז להגיד שלא טוב לו, ישר הוא חוטף דיכאון. אז הוא מפחד להגיד שלא טוב לו, קודם, אני רק אגיד שלא טוב לי, לך תדע, עכשיו אני אסבור, לא רוצה להגיד לא טוב לי. מפחד, ישר יותר, עכשיו מה קורה? אבל, וככה זה נמשך, ככה זה נמשך, ואף אחד לא מתמרד. לא, אני עכשיו רוצה לחסל מהשורש את התחושות הרעות. אף אחד לא מתמרד. אבטר פותח טלוויזיה, הוא אומר, תראה מה זה, אנשים 30 שנה, 100 שנה, היה ככה, וכמה מסה של אנשים, קומץ, כי בתכלס במצרים 80 מיליון, וכמה אנשים עשו את המהפכה? חצי, מיליון, זה הכל. זאת אומרת שחלק גאלו את הרוב, זאת אומרת, מספיק שבתורך יש איזה כוח מסוים שנמאס לו, הוא אומר, עד כאן,
ואז הוא עושה את המהפכה, ואז כל שאר הרצונות שלך עוזרים לך. זה האפקט דומינו, כאילו, גם כאילו משנה? אני אתן לך דוגמה, נגיד. נגיד, לי לדוגמה, הציקו דברים בחיים, אבל לא מספיק. אבל היה דבר מסוים, נגיד, שציק לי מאוד. מה הציק לי, נגיד, אמרתי, אני לא רוצה לפחד משום דבר. אמרתי, לא מסוגל, החרדות לא מסוגל לחיות איתם. עכשיו, זה הדבר הזה שלקח אותי עד לקצה, להתמרד נגד הקונספט החשיבתי, עזר לשאר הדברים. תבין? הקטע שלפעמים קומץ אחד יכול לעזור לשאר. עכשיו, מה שקורה, זה תהליך יפה. כי אתה כאילו רואה, כאילו, מה שקורה אצל המדינות ערב זה לבוש של איך כוח משתלט על טמטום. כאילו יש לך טמטום ואמונה, ומשהו משתלט עליו. כאילו אתה מאמין בקונספט מסוים, בגלל זה מרביצים לך כל היום. לוקחים לך את המשאבים, לוקחים לך את השמחת חיים, לוקחים לך את הכל, כי אתה מאמין. ואתה גם בטוח שאתה לא יכול, ואתה גם מיואש. אתה אומר, אין מצב. מה, אני אפיל את המוברק, אני אפיל את הסד, אין מצב. בפרט שכבר היית, הרי הניסיון המהפכה הראשון בהשתלשלות האירועים הסודית, דווקא באיראן, ששם הם לא הצליחו. ניסו להפיל אותו, ולא הצליחו. למה לא הצליחו? כי לא הלכו עד הסוף. לא זה. מה זה אומר לא הלכו עד הסוף? באו בפרחים. מה זה אתה בא בפרחים? מה זה בא בפרחים? מה זה אתה בא בפרחים? תבוא עם רובים, מה אתה בא בפרחים? אתה בא בפרחים, אז הוא בא לך עם רובים, ירד בך. תבדוק את הרצינות שלך. עכשיו, הרעיון הוא, עכשיו, בפרט, עכשיו, אם במצרים רואים שבאיראן ניסו ולא הצליחו, ועוד רואים מה קרה והיו ארוכים, זה אמור להפחיד אותם עוד יותר. זה אצל כל בן אדם ובן אדם. הוא אומר, רגע, אבל אני זוכר שכבר פעם ניסיתי להתמרד נגד האגו ולא הצלחתי. ניסיתי להרגיש אותו מבפנים ולא הצלחתי, וכשניסיתי להרגיש אותו מבפנים, אני עוד יותר מבחוץ. אבל אף על פי כן, התמרדו ותפסו וזה, ועכשיו זה גם תהליך הפוך. הוא אומר, כן, אבל אלה כבר הצליחו. אז אולי הם הצליחו פה, אני אצליח גם פה. עכשיו, כל בן אדם ובן אדם בעולם שיושב ורואה את זה על המסך, אז הוא בעצם מקבל תקווה לחיים האישיים שלו. כלומר, תראה, הנה תהליך שהיה בטוח שזה יימשך ככה לנצח, אף אחד לא האמין אפילו שזה ישתנה, והנה זה משתנה. כן? וזה כאילו מייצג את ה... פתאום מפעילים את השכל, פתאום מה אני רוצה. לא מה... תשימו לב, זה לא מה הדיקטטור מחליט לי, זה מה אני רוצה. באנלוגיה, לא מה המציאות מכתיבה לי שאני אחיה, מה אני רוצה. המציאות אומרת לי, אתה צריך לרצות 24 שעות. לא, אני רוצה להיפטר מזה. אני רוצה משהו יותר טוב. לא, בסדר, לא משנה. הדיקטטור אין בעיה, האגו. האגו אומר לי, אבל מה אני רוצה? לא מה הוא רוצה, מה אני רוצה. אתה מסתכל פנימה, מה אני רוצה? אז אתה מתחיל לגבש כוחות בתוכך, ואתה מעביר שמוע, קודם כל בפייסבוק, אתה קודם כל מתחיל להדכן את כל הרצונות שלך. תקשיבו, אני לא רוצה את המשטר הזה. עכשיו, מה עושה המשטר? אז בהתחלה הוא לא מדכא אותך מההתחלה. למה הוא לא מדכא אותך מההתחלה? הוא אומר, אם אני מדכא אותו מההתחלה, זה יראה לו טוב, אז הוא יתמרד נגדי עוד יותר. אז הוא אומר לך, אין בעיה, בוא תעשה בפייסבוק, וזה וזה, והוא לא אומר לך כלום. עד שהוא מרגיש שהוא בסכנה, ואז הוא בא לך עם הטנקים. מה זאת אומרת? בא לך, או עם המטוסים. מה זאת אומרת באנלוגיה? באנלוגיה שבן אדם אחד לא בחיים, הוא מרגיש שמתחיל להיות לא רע, אני אומר לו, אין בעיה, בוא תשחרר קיטור, לך לסדנת רוחניות, לך לסדנת רוחניות, לך תלמד קבלה, לך זה, אין בעיה, זה נכון, נכון, בסדר גמור, אנחנו מבינים שרע לך בחיים, לך תעשה מדיטציות, מה שאתה רוצה, נכון, אז כולם רוצים, גם הוא ממשיך לסבול וגם הוא מוציא קיטור. אבל אם אתה אומר, עד כאן, לא מוכן יותר, עכשיו אני עד הסוף, רק אז אתה נגיד את זה, ישר במלאכה עם הטנקים המטוסים. זה המקום הכי קשה. ואז מה אתה עושה? ואז קודם כל אם אתה נחוש, אז אתה מנצח בכל מקרה. למה אתה מנצח בכל מקרה? לכאורה. הם יכולים למות בכל מקרה. זה נכון, אבל זה נכון כי אתה מוגבל במשאבים. אבל התודעה לא יכולה להפסיד בקרב. התודעה לא יכולה להפסיד בקרב. אין אפשרות להפסיד. מה שלא יקרה לך, אם הלכת עד הסוף, הגעת לטוב בעיקרון. עכשיו, אבל בוא ניקח באנלוגיה, ואז מה אתה עושה? אתה מבקש עזרה מבחוץ. אתה אומר, תראה, המורדים בבנגזי שם, כן, בלוב, הוא אומר, תעזור לי מבחוץ, כי הוא יורה עליי, נכון? אז מה זאת אומרת? מי עזרה מבחוץ? נגיד, אני עזרה מבחוץ. אתה אומר, תקשיב, המחשבות שלי משגעות אותי. אז מה אין בה, אני אעזור לך מבחוץ, בוא נביא לך כלי נשק, הנה. כל פעם שהוא יגיד לך ככה, תגיד לו ככה. שאלות, אתה אומר, הוא תוקף אותי מפה, אני אתקוף אותו משם. הוא אומר לך ככה, תשאל אותו, אולי ההפך. זה אותו תהליך. עכשיו זה דבר יפה, כי זה מבטא. עכשיו, מה יקרה אם בכל העולם לא יהיה דיקטטורה, יהיה דמוקרטיה, נכון? ואז מה יקרה אם יהיה דמוקרטיה? תהיה התפתחות כלכלית. ומה יקרה אם תהיה התפתחות כלכלית?
יגיעו לטופ, מה יקרה אם יגיעו לטופ, בסוף אנשים יבדקו מה קורה בתוכם, ואז יגיעו לשאלות והתשובות האלה שבספר, ואז יגיעו בסוף לחיים טובים. זאת אומרת, זה תהליך התפתחות אבולוציוני. קודם כל, כי אם אתה לא רע לך מהדיקטטור שמעליך, איך אתה מצפה שיהיה לך רע לך מהאגו שבתוכך? אתה לא מודע לך. כן, זה מבחינתך, כאילו, ברור שזה ככה. כאילו, זה כמו שאתה רואה אוויר, אתה לא בוא נעלים את האוויר. זה ברור, זה אין לך ספק. כי זה מחויב. אבל אתה אומר לו, אולי ההפך הוא נכון, אולי זה לא מחויב, אולי זה לא מחויב. ואז קודם כל יש לך תהליך התפתחותי. עכשיו, הדברים האלה מקבילים אצל כל בן אדם ובן אדם. כשאתה רואה אותם מתמרדים, אתה אומר, אולי גם אני צריך להתמרד. אבל אף על פי כן, כשבן אדם רואה בטלוויזיה, כמה כאב חטפו המפגינים, הוא אומר, רגע,